לאחר שביליתי שעות ארוכות בחברת זאביקה, מטבחים שילדים אוהבים, אני יכול לסכם ולומר, את המוצרים האלה עושים באהבה. כאן מייצרים מטבחים שילדים אוהבים, פינות איפור, בית בובות ועוד. בכל מידה, עיצוב, שילוב צבעים וציורים שרק אתם תבקשו. כאן שמים דגש רב על הנתינה, כאן קשובים לחלומות של הילדים שלכם. כאן מקפידים על שימוש בצבעים איכותיים על בסיס מים הבטוחים לילדיכם. זוהי מתנה מקורית, איכותית ומושקעת, בעבודת יד. את ייצור המטבחים זהבה ובן זוגה עושים במושב חקוק, שם ביליתי מספר שעות. אני רוצה להראות לכם עד כמה משקיעים הם בכל מוצר ומוצר. ידוע שמשחקי דמיון מעשירים את היצירתיות ומגבירים את יכולת הילדים להתרכז ולהתמודד עם משימות מורכבות. המוצרים של זאביקה מתאימים מגיל שנה ועד גיל 12, המטבח בטיחותי וידידותי לילדיכם. הפינות מורגלות ומשייפות, צירי הדלתות הם כמו צירי מטבח רגיל. בזאביקה מתחייבים ל-100% שביעות רצון הלקוח, והספקה עם שליח עד לפתח ביתכם.